ובכלל שום דבר שהיצר מסיום, אין טיבה שהרי לא חוקי התכונה האנושית שמטרתם אינה אלא תועלתם האמיתית וקיומם של בני אדם הם סייג לטבע, אלא חוקים אלה של הטבע כולו, שהאדם הוא אחדו הפעוט ומתוך הכרחו כבש כל הפרטים נקבעים במסוים להתקיים ולפעול לפיכם כל שנראה לנו בטבע מגוחר ללא שחר או ריח נראה כך משום שאנו מכירים את הדברים בחלקם בלבד ונעלם ממנו אוף רובו של סדר כל הטבע וחושבו של נקח ומשום שאנו רוצים שהכל יהיה מונהג כשירגל פיר ומקח תכונתו, ואת הדבר אשר התכונה אומרת שהוא רע איננו רע מבחינת כלל שדר הטבע ומוכר לנחלת הכלל לא תקבע עוד על פי כוחו או יצרו של כל איש ואיש אלא פי יכולתם ותכונם של הכל ביחד אך עכשיו היו עושים דבר זה שביקשו ללכת באמצע ויצר ועד שהוא לרעש פרוויטר שלא לעשות אדם אשר עושה אנו שעשה לו ואחרון אחרון להגן על זכות זולתם כמו על זכותם שלהם אבל כיצד יש לרבות את הברית הזאת כדי שיש דגה וכם ידי גיאה זה פאולוס זה לקחת אנשים שלא יזניח אדם שהוא חושבו לטוב אלא הוא מקווה לדבר טוב ממנו שזכותי הטבעית כשהראיתי נקבעת על ידי זכותי בלבד ודאי הוא שאם יש בידי להשתחרר מן השודד הזה באומה מתוך שאני מבטיח לו כל מה שירצה מותר אני בכך לפי משפט הטבע כלומר אני מחייב באומה לכל מה שירצה או נניח שהבטחתי למישהו במרמה כי במשך 20 יום לא הגע שום מאכל ושמו זה עוד ואחר כך נוכחתי לדעת אני הבטחתי בסיכלות ואני למדת בדיבורים ולא נזק חמור ביותר כי החוק הטבעי אני מחויב בידי להגן לדיבוריי בלא נזק גמור כי החוק הטבעי אני מחויב להפר אם רצונו החושי ובין אם אין הכחון יש מהעליון זכותה של חברת הזאת שקברת דמוקרטיה זה מבטאים לך כקיבוץ כולל של אנשים המחזיק המשותף בזכותה מהענה בכל דבר שביכולתו מכאן שהרשות העליונה אינה קרובה לשחות אלא הכל חייבים לציית לה בכל דבר זה הכל מתנגד לו Ich bin nicht klar.
מחויבים אנו למלא פקודות הרשות הראשונה לראות זה מכלל ואפילו תבצע זאת שמלאים ותחליט כפי שהתבונה גוזרת למלא גם פקודות כאלה כדי שנשאר שתיים לאות את הרעה וכעקה זאת ועוד כל אחד ואחד יכול היה לקבל על עצמו וקלות וסיכון של הזולם שהרי כפי שראינו הרשיונות הללות אין הזכות לצוות כל מה שמצאת להם ואם זה יאבד להם מיד הם מאבדות גם את הזכות לצוות כל דבר וזכות זו נופלת בחלקו של האיש או בחלקם של האנשים שהיא סיבועה ויש באדם להחזיק בה על כן אי אפשר שבחרכיב מכל האחרים לדון בו פועיל והיה נראה טבעי ביותר ומתקרב ביותר אל השירות שהטבע הניח לו לכל אדם ואדם ולא שום לא תהיה נשבר לידי הרוב של החברה כולה שהוא עצמו יחידה בה וכך השרים הכל שווים כמקודם במצב הטבעי מלבד זאת רציתי בכוונה מפורשת ושוב אנחנו צריכים לדעת מה היה מי עובד מה היה איזה כלשהו שלא כמדינה או שלא כפקודת הרשות העליונה על ידי הרשויות העליונות שכאן נתנה או המרה על ידי הרשויות מנסה לתפוס את שלטה של הרשות העליונות אמרת שאינני מודה שום הבדל פטר כמו שמוצא מזה ומוכרק רווח למדינה כולה שיהיה מה שיהיה שיקור להניעו לנסות את הדבר הזה ובשיטה הרי מעל בריחות Profetia Jeromea di fasazione Dios e mei confirma profetibus redicorum profetarum ex minis legis Ioco Simeo non mi esegata set caniasas quod contra Dovetias אושר של עולם אינו שווה והוא דורש ראות של הזולת ושמח לידו. Not only here, but there. There's no speed.